בהרי ירושלים בין כרמים ושדות ישנו בית שבו גרים 6 נפשות. ומי גר בבית? בחדר הראשון גרה הגברת הראשונה, שושנה שמה, ועמה חי באושר נחום בן זוגה. בחדר השני גר גדעון, הבן הבכור, שכל היום רץ סחור סחור. בחדר השלישי הבת הראשונה, אביגיל שמה, שדואגת לכולם כמו אמא אבזה. בחדר הרביעי נעמי הבת השנייה, שנהנית מכל רגע של מנוחה. ואחרונה חביבה תמר בת הזקונים, שתמיד יש לה הרבה סידורים. אז בואו נציץ לבית פנימה, על מנת להכיר את המשפחה של אמא. הכל החל לפני 60 שנה, בשכונה תל אביבית קטנה, רמת החייל שמה. לזוג היקר רבקה ושמחה נולדה בת שנייה, אחות לבנימינה הבכורה. לתינוקת הקטנה ששושנה שמה, על שם סבתא רוזה נקראה. מתוקה וחייכנית התינוקת שושנה, אך את סבתא רבקה ממש הדאיגה. שושקה לא מסכימה לאכול, ועל כך אמא פולניה לא מוכנה למחול. מרופא לרופא סבתא רבקה הולכת, מה יהיה על שושקה, היא אומרת. אומר הרופא, אל דאגה, עוד יהיו ימים ששוש רק תרצה להסיר ממשקלה. שושנה הקטנה הפכה לילדה, ואת כל הסובבים תמיד בידרה. שרה שירים, שיחקה משחקים, ואת הבית מילאה בשמחת חיים. גדלה הנערה ואימה שאלה, הנאה רמת החייל בעינייך? לא נאה. הנאה ישראל בעינייך? לא נאה. הנאה לונדון הקרירה בעינייך? נאה. אם כך, שבי בלונדון שנים מספר. עלתה למטוס וללונדון נסעה, לשהות בבית דודתה. את שפת האנגלית ישבה ושיננה, ובזמנה הפנוי בחנויות יוקרה בילתה. לאחר חודשים מספר, פגשה גבר בעל שפה מהודר, אשר במהרה הפך לבן זוגה, הלא הוא נחום, בחיר ליבה. והוא שאלה, הנאה לונדון בעינייך? נאה. הנאה אני בעינייך? נאה. אם כך, הנסי לי ונשב לנו בלונדון הקרירה. עברה שנה והגיע הזמן את החדרים להכלס, ולשמחת כולם נולד בן כמובן. גדעון נקרא שמו בישראל, ומאז ועד היום אותו לא מפסיקים לשבח ולהלל. כי בכור הילדים תמיד ניהל את העניינים, תלה כבשים ובישל בישולים. עברו שנים, חלפו ימים, ויום אחד ארז גדעון חפציו ונסע. כולנו יודעים להיכן ומדוע. את ריבי פגש וממנה נכבש. לבני ברק הרחוקה נדד, אך אל דאגה, לא לזמן רב נותרו בדד. את ביתם ממלאים 5 ילדים, שירי, טובי, מירי, דודי ונועה החמודים. בואו נציץ שוב לביתה של שוש, ונראה מי עכשיו קפץ לראש. אביגיל הבת הבכורה, שלאמא שוש מאוד דומה. כל היום יושבת ולומדת, טורחת ועמלה, מהווה השראה לכל המשפחה. את לימודי ראיית החשבון סיימה, והחליטה להיות אדון לעצמה. יצאה לחפש את האביר על הסוס הלבן, ואת מי פגשה? את נפתלי כמובן. בפיאסטה מטרטרת העמיסו מטלטליהם, ולפתח תקווה שמו פניהם. אך אל דאגה, גם שם השקט לא נשמר. משפחה לתפארת הקימו בגני הדר. שלמה ליונתן, אבי והודיה, וכמובן דניאל שהצטרף זה עתה. נציץ לחדר הבא בדירה. בגרה נעמי, השלישית בחבורה. בגיל 9 חודשים, מחיתוליה נגמלה, דבר בו שוש תמיד התהדרה. אם ספר טוב יש בסביבה, תמיד תמצא סיבה למנוחה. פגשה נעמי אין ספור בחורים, אך לכולם אמרה סליחה, לא מתאים. איציק הגיע והציל את המצב, ולבית שמש נסעו יחדיו. איילה, יהודה ומיכל החמודים ממלאים אותם בהרבה חיוכים. אחרונה חביבה רביעית במשפחה, תמר שמחה שמה. כבת זקונים מלאה בפינוקים, ולכל חוכמותיה תמיד מקשיבים. מגיל קטנות כושר ארגון גילתה, ולארגן מסיבה בן רגע תמיד יכלה.
את יהודה בחיר ליבה חישקל מצאה, ובירושלים עיר הקודש בנתה ביתה. 3 בנות להם נולדו, וחישקל את הבית מילאו. יעל, איילת ונעמה הקטנה ממלאים את ליבם שמחה. תם ולא נשלם הסיפור על המשפחה, ועל כן נאחל לכולם הצלחה, במיוחד לך אמא שושה יקרה, שתמיד תרווי רק נחת ושמחה.